טוב, שלום לכולם, שמי פידא שחאדה. נולדתי לאמא מעזה ואבא מלוד. כבר כילדה קטנה הבנתי שהמשפחה שלי נראית אחרת. כשהתחלתי לחפש את השורשים ולנסות להבין למה לסבתא שלי ולאמא ולאבא יש אחיות ובני דודים ומשפחה שנמצאות בירדן, בלוב, בערב הסעודית, בקנדה, אנחנו מפוזרים. בדומה לעבודת שורשים שבחינוך הערבי לא קיימת, זה היה אמור להיות פשוט. אבל בשבילי זו הייתה משימה בלתי אפשרית. ניסיתי להבין למה הם לא כאן, לא לידי, למה המשפחה שלי מחולקת, לחתיכות קטנות שפוזרות בעולם. כבר בתקופה מוקדמת הופיעה המילה שהתווספה לאוצר המילים של ילדה, נכבה. ידעתי שהיא קשורה למה שקרה למשפחה שלי, לערים שלי, לוד, מג'דל ועזה. ניסיתי להבין את גודל האירוע, אבל תמיד הרגשתי שיש חור שחור. אף פעם לא הצלחתי להוציא מהסבתות שלי מה באמת קרה להן. הן שתקו. והשקט הזה, השקט של סבתות שלא מסוגלות לספר, הפך לצעקה פנימית עבורי. היום, כשהמסכים מלאים בעזה, אני רואה שוב אותה נכבה. לא כתמונה בשחור לבן, אלא מול העיניים שלנו, בצבע, ילדים, נשים, משפחות שלמות, נעקרות, נרצחים ונעשים פליטים שוב. אני עומדת מולכם, כי זו השליחות שלי. לספר את הסיפור הזה לא כסטטיסטיקה, לא ככותרת בעיתון, אלא כסיפור של אנשים. אני לא רוצה להיות שותקת, כמו הסבתות שלי שנאלצו לשתוק. אני כאן כדי לתת קול לכאב, לתקווה, לבני האדם שנעלמים מאחורי המספרים. אני מאמינה שאנחנו בני האדם שחיים כאן, חייבים לעצור, להביט, באמת, לראות את הילדים האלה כילדים, את הסבתות האלה כסבתות, להבין שכאב הוא כאב. לא משנה אם הוא של יהודי או של פלסטיני. הסיפור שלי הוא לא סיפור של פיצול, הוא סיפור של פיצול וגלות, אבל גם של עמידה ושליחות. אני מאמינה שבחיים שלנו כאן יש שני דרכים, או להמשיך את המעגל של הכעס וההרס, או להעז לשבור אותו, דרך הכרה, הקשבה ודרך אנושיות משותפת. אני לא יכולה להחזיר לעצמי את עבודת השורשים שלא עשיתי בבית ספר, אבל אני יכולה כאן מולכם לנסות לבנות עתיד אחר, עתיד שבו ילדים לא יצטרכו ללמוד על השורשים שלהם דרך שתיקות, אלא יגדלו בחופש, בביטחון, עם האפשרות לדעת מי הם ומה ההיסטוריה שלהם, בלי פחד. שמי מלכי רוטנר, גדלתי בתל אביב לשני הורים שהם דור שני לשואה. נולדתי וגדלתי בלב מדינת היהודים, בעיר העברית הראשונה ועדיין בגלות. שפת האם שלי היא עברית, אבל תמיד בבית נשמעה גם היידיש. שפה של געגוע, של מסורת, של יום יום, של סבא וסבתא שלי. אני גדלתי בצל ההיסטוריה, ושאלתי את עצמי לא פעם, מה קורה לעם שסוחב איתו טראומה כל כך עמוקה, של רדיפה, השמדה, הרס וגירוש? מה קורה כשהעם הזה סוף סוף מקבל כוח ומדינה? דוד המלך אמר שיש 3 סימנים בעם ישראל, ביישנים, רחמנים, גומלי חסדים. תלמידי הבעל שם טוב הסבירו ש3 המידות הנזכרות הן מידותיהם של 3 האבות שלנו, של עם ישראל. ביישנים כמו יצחק, רחמנים כמו יעקב, גומלי חסדים כמו אברהם. ב-1959 נשא הרב יוסף דוב סולובייצ'יק שיעור שבו העמיד בפנינו שאלה כואבת. האם יהודים עכשיו כשיש לנו מדינה, האם הם ינהגו אחרת? האם נדע לבחור בחיים, בצדק, ברחמים, או שנחזור על דפוסי הכוח והעוול של העמים שפגעו בנו? הוא אמר, להיות יהודי אינה שאלה של ניצחון על ערבים בשדה הקרב, אלא האם ננצח את הרע שבתוכנו. זו הבעיה החשובה ביותר שלנו. והנה אנחנו כאן, בין שני עמים שכל אחד מהם נושא טראומה בין דורית של גלות ושל אובדן. שנינו חיים בתוך כאב, בתוך זיכרון שאינו נעלם. אני מאמינה שהשליחות שלנו היא לבחור בחיים, לא בניצחון, לא באדמה, לא בגאווה לאומית ריקה. לבחור לשמור על הנפש של כולנו. מאז שמחת תורה, המוות הוא חלק מהחיים שלנו. אנחנו מרוסקים.
הקירות שלנו מלאים בעדויות לדם הרב שנשפך כאן. תמונות של צעירים יפים ומחייכים ברחובות שלנו. הם מספרים לנו את הסיפור של האסון הנורא. הנפש שלנו מדממת. היא מייחלת למנוחה ולשיקום. אני מסרבת להתרגל. אני מסרבת לקבל את זה כחלק מהחיים כאן. אסור לנו להתרגל לתמונות של צעירים מחייכים שהפכו למתים. אסור לנו להתרגל לראות בני אדם גובים ברעב. הימים האלה הם קשים מנשוא. הלבבות שלנו מדממים מאז שמחת תורה. אנחנו צריכים שיקום. אנחנו צריכים נחמה. מול כל המעשים הרעים והתמונות הנוראיות, אנחנו לא צריכים עוד כוח. אנחנו לא צריכים עוד עוצמה. אנחנו צריכים לזכור שוב את 3 המידות שאמורות להיות הסמל שלנו. בוודאי כשיש לנו כוח וריבונות. יראת שמיים, ענווה, חמלה. ביישנים, רחמנים, גומלי חסדים.